יש לי שאלה אליך, עורך דין מאור לוי האגדי. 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 הבן שלי בברולסטארס אוהב את האגדיים. בדיוק. אז יש גם נדיר מברולסטארס במיוחד. למקצוע. כן. מה זה בעיניך ניצחון? בעיניי ניצחון, שאלה טובה. ניצחון זה בעצם להביא ללקוח את התוצאה שאותה הוא ביקש בתחילת הדרך. זאת אומרת, כשאנחנו פוגשים את הלקוח, אחרי שאני שומע את הנתונים שלו, את הדברים עליו, אני בעצם אומר לו, בוא תגיד לי, לאן אתה רוצה להגיע? מה השורה התחתונה? עזוב רגע את כל המסביב ואיך ולמה, מה השורה התחתונה? מה מבחינתך, אני שואל את הלקוח, מה מבחינתך הצלחה? ואז הוא אומר לי, הפטר, הוא אומר לי שלא ייגעו לי בבית, שאני אוכל לרכוש את הבית, לבדות זכויות על הנכס, כל מיני דברים כאלה. ובהתאם את מנהלת את ההליך. זאת אומרת, את אומרת לו, אוקיי, קיבלתי, שמעתי, רשמתי לי בצד בתחילת התיק מה התוצאה שהלקוח רוצה להגיע אליה, יש איזשהו מכוון, אנחנו שמים אותה איפשהו שם, ומשתדלים ועושים הכל כדי להשיג ללקוח את התוצאה שהוא רצה. ברוב המקרים אני אגלה לעשות זה גם הצליח לי. ברוב המקרים זה הצליח לי. אני בטוחה. ובאלה שלא, אז זה היה מאוד קרוב לשם. מה שבטוח שלא היה לי מצבים שהתוצאה שהלקוח רצה להגיע אליה, יצאה תוצאה הפוכה. לא בעולם של חדלות פירעון.